איך אני הולך לסקר היום מסך של אחי הקטן קנה, קוראים לו אסוס, לא יודע, VG 27 9Q. קודם כל בואו נראה את הגימורים מאחורה, תראו איזה יופי, הוא טיפה זה מוחלך למה הוא עשה לו, ותראו את הגימורים מאחורה, זה יפה, זה והסטנד עצמו מאוד חזק, לא מתנדד. אז ככה, אנחנו אני יצאתי לו לבחור את המסך הזה, נגיד לכם למה. קודם כל, יש לו פה כרטיס מסך 680 GTX. הוא לא כזה גיימר גדול, הוא פשוט נשבר לו המסך, אז אמרתי לו כבר קנה מסך כבר גיימינג שיהיה. שהתלהב מה זה מ-44 פעם הראשונה בחיים שלו. טוב, אז הוא קנה, הוא רצה אז כבר שיהיה מסך גדול, כי הוא גם רוב הזמן בכלל לא משחק, הוא יותר רואה סרטים. אז הוא רוצה שהמסך עצמו יהיה גדול, ואמרתי לו בגלל שאתה גם מדי פעם הרוב שוכב שלא ייקח פאנל TN או משהו, שייקח IPS, שיוכל לראות מכל הזוויות, ולכן התחלתי ככה בסרטון, אתם יכולים לראות, יורד למעלה למטה, אין שום בעיות. צבעים טיפה יותר חדים, מה שכן. בגלל שזה פול HD על מסך כזה רחב, גם מהגודל פיקסלים, לא יודע, אפשר לראות במצלמה, כי זה מצלמה של פלאפון, רואים אותם קצת, ואותי למשל בעין זה מעצבן. או שהייתי לוקח מסך 2K, או שהייתי לוקח מסך נגיד 24 על פול HD או משהו. הרבה פעמים הוא לא גיימר, זה לא כזה קריטי, לא פשוט, אני רגיל למסך SRT ואני אוהב חדות. אז אני טיפה קצת כן רואה את זה. חוץ מזה, בואו נראה. בואו נתחיל לעבור מה יש פה במסך. אז, המסך עצמו הוא גודל 27. הוא יש לו אחד MS, שזה, אבל תשימו לב, זה MPRT, הוא 144 הרץ, עכשיו יש עליו FreeSync, אני יודע שיש לו את הכרטיס של NVIDIA, אבל עדיין, יש פה גם Adaptive Sync, למרות שאני לא בדקתי אם זה עובד פה או לא, זה לא כזה מעניין אותו. ולא בחרנו את המסך בשביל זה, כי בחרתי אותו בשביל שני דברים, יש לנו כמה דברים, קודם כל הגודל שלו שהוא 27, דבר שני שהוא IPS, דבר שלישי שזה 1MS, דבר רביעי בגלל שזה הכרטיס מסך הוא 680 GTX ולא בדקתי את הדיספלי פורט, כן לי פה מסך עם דיספלי פורט בבית, לא ידעתי אם הוא עובד או לא, ומסך הזה ספציפית יש חיבור, סליחה, כניסה של DVI-D, Dual Link, שיכול לתמוך ב-144 Hz במידה והדיספלי פורט לא היה עובד. עכשיו קראתי באתר של אסוס עצמו, בקופסה עצמה זה מגיע כבלים לפי אזור. למשל ראיתי אנשים, לא יודע מה, ביוטיוב כל מיני דברים שיש להם, הם מקבלים בתוך הזה את הכבל DVI Dual Link ו-HDMI או חלק זה וחלק זה. במקרה פה אני קניתי את המסך מ-KSP וקיבלתי דיספלי פורט. עכשיו אמרתי, וואי, איך בטח תהיה לי בעיה, אני לא יודע אם הדיספלי פורט פה עובד, ואני שמחתי על ה-DVI-D. כניסה יש פה DVI-D, אבל אין את הכבל. וכבל, אם אתם יוצאים, אצלך אם תעסק או לא, בדרך כלל שאתם קונים כבל, סתם כבל DVI Dual Link, הוא לא תמיד עובד באיך שהמסך אמור לעבוד. אגב, אולי נפנה בזה בקשר הזה לאסוס, הם יכולים לשלוח לי איזשהו כבל, או אפילו לקנות כבל, או אין לי בעיה. אבל בכל מקרה, לשמחתי, הדיספלי פורט פה עובד בכרטיס. ועובד לנו 144, אז ככה שיצא טוב. אבל יש לקחת את זה בחשבון, כי זה לפני שקניתי, זאת הייתה אחד הדברים, למה דווקא קניתי את המסך הזה, שיש לו את ה-DVI עם ה-Dual Link, אבל לא שלחו לי את הכבל איתו, אז תיקחו את זה בחשבון. טוב, אז עכשיו בקיצור אמרנו, יש פה 144 הרץ, מי שלא יודע, בואו נעשה את זה רגע משהו כזה קצרצר לראות מה זה אומר. מי שאומר שהעין רואה 60 הרץ ואני לא יודע מה הוא מבלבל את המוח, אני יכול לראות לכם במצלמה של פלאפון, תבינו עד כמה זה כן רואים את זה. תראו, זה 60 הרץ. שימו לב, רגע בואו נעשה ככה לאט לאט, תראו איך אתם רואים את הגוסטינג פה. אתם רואים איך התמונה הזאת כזה, כמו נמרח כזה, לא יודע איך להסביר לכם. עכשיו אני שם 144. יש את הבדיקות האלו שזה רץ וזה, אבל זה כבר יותר... תראו, תשימו לב את ההבדל. תראו, זה עכשיו 144. אתם רואים? אין מריחות. אומנם יש אבל לא כזה הרבה, אבל אם אני הייתי פותח משחק ונגיד מראה לכם נגיד את השמיים, או איך אני מסובב את העכבר, בכלל תראו את ההבדל. טוב, בכל מקרה זה לענייננו.
אז זה ה-144 הרץ, אני לא אדגים פה הכל כי גם הוא הדביק את, את הדוק של הנינטנדו לשולחן עם דבק חם, אני לא יכול להזיז את המסך. אפשר את המת להזיז אותו, אבל אני לא אפרק אותו וזה אין לי כוח. בואו נראה, גם הוא מחבר את הנינטנדו עכשיו ב-HDMI למסך, הוא משחק עם 144 הרץ על, על הסוויץ'. בואו נראה, 144 הרץ אמרנו, ויש לנו 1MS, שזה הזמן תגובה. מבטל תופעות מריחה וטשטוש תנועה. זה מה שזה בעיקרון עושה, אבל לדעתי זה גם סוג של אפילו אם יש לכם מסך עם 1MS, עם 60 הרץ, עדיין, זה שילוב של זה וזה ביחד, ייתן לכם את התוצאה שאתם רוצים. עכשיו יש לנו פה את הפריסינק, זה ל-AMD, אבל פעם אמרתי הוא לא גמר, אפילו לא בדקתי מה האדפטיב עובד, אני לא מעניין אותי. אבל זה מי שמשחק וזה כן אמור לעניין אותו לבדוק הכל לפני, מה הדגמים, מה, מה זה כולל והכל. עכשיו, זה כאילו לקריאת תמונה, זה כאילו, נגיד פתאום עם הפיקסלים נחצאים, או כמו שאמרים פה, נגיד לדוגמה, אתם רואים? רואים כזה מטושטש. לעומת פה שרואים כאילו זה בזמן תנועה. קשה להסביר את זה, אבל בואו נראה איך הם מסבירים את זה אולי. על ידי סילוק התופעה של קריאת המסך ומזעור הגמגום של המסך והשעיות בקלט. ובקיצור ככה שהתמונה כזאת נקראת הפיקסלים, אתם רואים אותם כזה בזרים. טוב, עכשיו IPS, זה מי שלא יודע, זה למה גם אחד הדברים שבחרתי לו, כי IPS זה צבעים יותר חדים, אבל גם בנוסף זוויות, למשל הוא שוכב להגיד למטה ברצפה, הוא יוכל לראות את המסך מגבוה ולא תהיה לו בעיה עם זה. הוא רושם פה זוויות צפייה רחבות של 178 מעלות. לא יודע למה לא 180, אבל בסדר. אולי בגלל שמסך עצמו עוד אחרי סביר. עכשיו יש לנו פה שאודו בוסט, זה כנראה כמו הטכנולוגיה של בנקיו, אם היה איך קוראים לזה, בלק איקואליזר, או איך שקוראים לזה, לא זוכר. קיצור אותו רעיון, זה שבמקומות חשוכים, במקומות חשוכים, במקום להעביר את כל המסך כדי שתראו יותר טוב וזה גם כואב לכם בעיניים, מפעילים את הטכנולוגיה הזאת, ובמקומות חשוכים זה פשוט מהיר לכם שם. זה כזה נותן יותר מיקוד כזה על מקומות חשוכים ולא על כל המסך מהיר אותו. אני לא אקרא את כל הסיפור שם, אבל זה רעיון. טוב, זה נראה לי סתם איזשהו גימיק, אז אני אפילו לא אקרא את זה. מה זה כולל מבחינת החיבורים עצמם, כניסות? DVI Dual Link, DisplayPort 1.2 ו-HDMI 1.4. בסדר גמור, עכשיו תראו, יש לנו פה חור כזה. אני לא שמתי לב שאני לא מראה. רגע, איפה אני מראה? יש לנו פה חור כזה, ש... נותן אנחנו עושים את הקבלים, בלי שכאילו יראו אותם. זה יפה מי שאוהב את כל האסתטיקה וכל השטויות האלה. יש לנו פה פליקר פרי, זאת אומרת ש... אתם רואים את הפסים במיוחד, ונגיד אם מצלמים דברים כאלו במיוחד רואים כזה דבר, אבל זה גם שומר על העיניים. טוב, נו, זה כבר שטויות. עכשיו בקיצור את הכיוונים של המסך עצמו, איך הוא מתכוונן. בסדר גמור. אז זה מבחינת הדברים האלו. בואו נראה שזה משהו להוסיף, כן, יש להם מאחורה מקום לאוזניות ורמקולים ומיקרופון, מי שרוצה לחבר. הקבל עצמו של ה... איך קוראים לו? של המסך, אם אין לתו יש לו ספק חיצוני, והכניסה שלו מלמעלה היא מיקי מאוס, מי שמכיר מהשלוש האלו. לא יודע איפה זה פה. כן, נראה לי זה. יא בוא נראה. אני יכול להגיע לשם. זה. כן. אז יש לו ספק חיצוני. למסך, מקבלים אם לא ראיתי שני קבלים שמתחברים לספק כוח הזה, שני מיקי מאוס, אחד זה עם השלושה פינים שזה עם הרקה ואחד זה עם שני פינים. אז טוב, להתראות.